לכולם, כאן שון. הנה אני, יצא מפה חדשה לאמונג אס. אז אני רוצה לנסות אותה. כן. אני אחזור עליכם מתי שיהיה הרבה אנשים. כמו בכל סרטון. ויהיה חברים. אבל אני מצלם את זה ביום שזה יצא. אבל כנראה זה יעלה ביום אחרי. כי זה יצא ב8. זה יצא ב8 המפה הזאת, ב8:15 משהו. כן. עברתי למפה אחרת שאני לא מנהל אותה. אני רק רוצה שכבר להתחיל את זה ואני אראה לכם כל מיני דברים. ואם אני אצא עם פוסטר אז אני יכול להגיד לכם דברים יותר טובים וטיפים. טיפים. כי אני חקרתי את המפה הזאת. כן, אני עם פוסטר. וואו. וואו. וואי, איזה צירוף מקרים. כן. כן, כן. ביי חבר'ה. חקרתי את המפה הזאתי והבנתי שאם אני עם פוסטר אני יכול פשוט להפעיל את זה. אם יהיה הרבה אנשים אני פשוט רוצח ואז לא יודעים מזה. מפעילים רעל של הפטריות. למה קוראים לזה בפאנג'ל? זה לא פאן. זה כן, אין מצלמות. אין מצלמות. אין להם טכנולוגיה. מי שלא ראה את הטריילר לא הבין כלום. נכתוב וואו. קרומית. אני יודע שאתה קרומית. ועכשיו אני עומד לרצוח אותך אחרי האבות. או שאני פשוט אצביע עליך קרומית. הצבעתי על קרומית. קייטרסי. טוב, אני אחזור אליכם אחרי שיגמר זה. גמר. וכמובן העפנו את קייטי. את אותו. את קרומית. אני מדמת את המשחק. חתולים, קמצנים. וכלבים עשירים. מה? אני אראה לכם מה המצלמות פה. קודם כל אין מצלמות כי פשוט התרסקו פה. וזה הגיוני. אבל במקום מצלמות הם שמו לנו פה טלסקופ. שאפשר לראות דברים דרך הטלסקופ. וזה אחלה. פשוט התרסקו פה. לא, באתי לרצוח אותו, אבל אני לא רוצח פה אף אחד. אז בוא נצביע עליו. קאריס. בוא נצביע על מתין, כמו מונטי. 5 לילות אצל פרדי. אני אחזור לכם. חברי הטוב, קאריס.
ביי. סתם מבזבזים אצל רפסדות כדי להעיף אנשים, מה הבעיה שהם יצביעו אותם או משהו? או שגלו מי האימפוסטר והוא פשוט ירצח את מי שהם חושבים שהאימפוסטר, למרות שהם יודעים מי האימפוסטר, שזה מי שרוצח את מי שהם חושבים שהוא אימפוסטר. רגע, זה אפשרי? זה אפשרי? עפנו מישהו שהוא לא חברי והוא לא טוב. וניצחתי. יש. טוב, זה היה מפה, אולי יש דברים שלא ידעתי, תספרו לי. תסתכלו על זה. אני יכול להסתכל על זה לנצח. תשאלו אותי למה ירדתי כל כך הרבה גבוהים? טוב ביי, אני אעלה את הסרטון הזה